באתי רק לקחת את הציר של יובלי. אני מקווה שזה בסדר מצידך. אני צריכה לדעת, אחרי המשחק במילאנו אתה חוזר הביתה? לא יודע. למה? תראי נאווה, זה לא הבית והאינסטלציה וגם לא החלונות והבלטות, זה אני. אני לא מוכן לחכות עד שתחליטי שאני לא מתאים לך לריהוט. אז אתה הולך? אמרת שאת רוצה לפנות מפה הכל, אני פשוט עושה את רצונך. אתה חי בעבר לכל הרוחות, ואני לא מצליחה לשלוף אותך משם. טוב לך שם. נכון, טוב לי שם. אבל הילד שלי עדיין משחק פה על השטיח, ועדיין הוא מפריע לי לעבוד עם השטויות שלו. ועדיין הוא חוזר מבית ספר עם הילקוט והתיק אוכל ומתלונן שהחברים מפריעים לו. אז אני מראה לו תמונות מהאליפות ומנחם אותו. ועדיין אנחנו משפחה ולא שערים של משפחה. כן, טוב לי שם, אני לא רוצה להגיע אליהם. אני הולך. לראות אותה אישה. תגיד, איך זה אתה נשארת חי? למה? למה לא היית לידו? איך זה שאתה לא נהרגת? רוצה תשובה על זה? אין לי תשובה. אתה לא צריך לענות לי, אני יודעת את התשובה. כל החיים שלי איתך, אני יודעת את התשובה. אני מצטער. על מה? שנשארתי חי! איך לעזאזל מניפולטור קטן? אני לא אמא שלך! ואתה תנסה אפילו לעבוד עליי! אתה חי כי פישלת כאבא, כי התרשלת בתפקיד האב. אני לא אענה לך. כי נתתי לך את הילד שלי לשמור עליו! אני לא אענה לך! החזיק אותו בידיים ולא החזקת! אני לא אענה לך. למה? אתה חס עליי? למה לא תענה לי? שמחתי שהוא אהב אותך, שאהבת אותו, שאימץ אותך כאבא במקום אחיך החרא שלא מעוניין לראות אותו אפילו. תפסיקי. איך שמחתי שקנית לו את הצעיף האדום ואת הכובע האדום ולקחת אותו לבלומפילד בשבת. תפסיקי, אני מבקש ממך. ואפילו שהוא הלך ונהיה שמנמן כמוך ורציני כמוך ואפילו שהרגשתי איך הוא עוזב אותי ועובר עליי. די נאווה! אז למה לא החזקת לו את היד? זה היה משתעמם קצת. זה היה מקטע קצת שהוא רוצה להיכנס לסנטר. אבל אתה היית מעכב אותו והיום הוא היה חי. אתה שכחת שהוא איתך, יואל. אתה בכלל לא זכרת שהוא מחופש ושזה פורים. אתה עמדת רחוק משם וצילמת, יואל. אני מבין שהיית שם בעקבת? אני פיתחתי את הסרט במצלמה שלך. הכל כתוב בתמונות. תמונה אחי תמונה. 338 מרפסת בסגנון הבאוואוס. 338 שוב המרפסת. 369 הבית כולו צילום מרחוק. 3:40 עוד צילום של כניסה לבית, ואז היה פיצוץ. אבל אצלך 3:41 עוד תמונה של הכניסה לבית, רק אז יואל, אתה שם לב שיובלי לא איתך. רק אז משהו חודר את הבועה שלך ואתה מפנה את המצלמה ומצלם מ-30 מטר את האנשים רצים מטורפים מפחד. ורק אז יואל, רק אז אתה נזכר שיובלי לא איתך ואתה לא צריך לחפש אותו, הוא לא היה איתך! זהו, אמרתי את זה. תעשה מה שאתה רוצה. אני חייבת להגיד את זה. כן. כי לא יכולתי להמשיך את זה ככה. שאני יודעת ואתה לא יודע שאני יודעת. ואתה משתתק ומסתגר והולך ומסתבך. נכשל, מסתגר לך בחדר. גונב ממני את הזהות של הילד שלי. הילד הזה אגב שלי! כן, אבל אני ילדתי אותו, אני לא אתה! ואתה גנבת אותו ממני והפכת אותו לילד קטן, ואז הוא נהרג! ואני לא. ואתה לא. את לא רוצה אותי בחיים שלך, נכון? אתה אוהב אותי? כן. מהיום הראשון שראיתי אותך בכיתה ט'. אז למה אתה מנסה להתאבד כל יום מחדש? מה? תפוח אדמה, יואל. אני עוקבת אחריך. אני רואה אותך נוסע באוטובוסים, נכנס לקניונים בלי מטרה. מה יש לך לחפש בקניון שעות על גבי שעות? עולה, יורד, יוצא, נכנס. וכשאני מפורק
כשתפורר על האבק בסוף השיחה הזאת, אז תרגישי משוחררת ומאושרת? כשתתפוצץ ותתרסק באיזה פיגוע, אתה תרגיש משוחרר? מה, זה החזיר לי את הילד שלי? את הנשיקות? החוכמות? ככה תיפטר הבעיה? אז את צופה בי כמו בעכבר מעבדה, ובוחנת את התגובות שלי, איך אני מגיב לאסון? כן, זה מה שזה. ועכשיו מאמץ אחרון לטיפול בהלם ואני אשתחרר, אתנער, ובראש מורם יצא לחיים חדשים. כן, אין לך ברירה. נכון! אין לי ברירה! אני חי על חסדייך, מתפרנס מרווחייך ויש לי חוב אלייך שלמעלה מכוחו, מי קורא לשלם לך אותו. אני לא רוצה ללכת, אבל אני הולך בכל זאת. הצליח לך. תנו לה מחיאות כפיים.